אנחנו, אנשי התקשורת, נמצאים גם כן בחזית, בשטח, באולפן ובקונטרול, יחד עם אלפי האזרחים אחראיים, ומממשים את הישראליות שלנו דרך הערבות הדתית וסולידריות. כל מי שישב בימים האחרונים מול המשדרים המיוחדים, זיהה שהם מופנים באפס ערבים, סליחה, חוץ מיוסף חדד, אבל זה לא מונע פרשנים לדבר עלינו, על האזרחים הערבים, בצורה נפסית, מסיתה, שקרית. ערביי ישראל והבדואים בדרום, שמחזיקים כאן נשקים ומתקרבים לאסלאם בצורה בלתי רגילה. בוא נקווה לטוב. אין, אפשר לקוות לטוב, גם בעזה קיווינו לטוב. כנראה שלא שמע על שמות ומספרי הנרצחים הבדואים בנגב, או על היזמות מהשטח בנגב, אחד למען השני. עמד השר לביטחון לאומי מחוץ לתחנת המשטרה בשדרות, ואמר... הנחיתי את המפכ"ל להיות ערוך לתרחיש כמובן של שומר חומות 2 שלדעתי הוא בפתח. כנראה שזה מה שהשר הלא אחראי רוצה לראות. ארץ בוערת כדי לרקוד על הדם שלנו, יהודים וערבים, ולהמשיך לסכסך ולשסע ביניהם. התקווה מגיעה דווקא מהקולות בשטח. ארגוני חברה אזרחית ואנשי ציבור בערים המעורבות מקימים מוקדים משותפים. ביפו תל אביב הוקם המשמר לשותפות ערבית-יהודית. בחיפה, אנשי ציבור ודעת נפגשו עם מפקדים במשטרה כדי למנוע אלימות בערים מעורבות, ובעיריית כפר קאסם ומוזותיה ערוכים לקלוט משפחות מהדרום, ועוד ועוד יוזמות מרגשות, והן המענה האמיתי להסתה של השר והפרשנים המנותקים. לכולם כואב בימים אלה, בעוטף עזה או בנגב, בצפון או במרכז, האובדן גדול. והציבור עוקב בדריכות אחרי כל מה שמתפרסם באמצעי התקשורת. בעיתות אלה, פוליטיקאים ומראיינים באולפני החדשות עלולים להתפתה באופן גזעני ומסית. זאת לצד פייק ניוז, והשיח המתלהם שיכול להגיע לציבור דרך הרשתות החברתיות. אני פונה אליכם ואליכם, אנשי ונשות התקשורת. אנא פעלו באופן אחראי וזהיר, כי העתיד שלנו כאן הוא חשוב יותר מכל סקופ תקשורתי.